אם אתם מכירים שפה, כמו שאתם מכירים אותה עד היום, היום אתם הולכים לחוות משהו אחר לגמרי. איך אני משפר את ההישגיות שלי באמצעות תקשורת? זה כל העניין. רק הבנות. האם אפשר לקנות אהבה בחסד? בוודאי. זה הדור החדש של הבנות? כן, בוודאי. שלום גם לכם. תעלו לי בבקשה בכנות לשלוש השאלות הבאות. כל מי שאמר אי פעם את המשפט, למה אתה לא מבין אותי? שירים את היד. באמת, תודה, כולם. כל מי שאי פעם אמר את המשפט, כמה אני צריך לחזור על עצמי? שירים את היד. תודה. כל מי שאי פעם אמר את המשפט, למה אתה לא מקשיב לי? תודה. מה מסתתר מאחורי השאלות, תשובות, שאלות, תשובות? שאני המשדר עושה את עבודתי איך? איך? פנטסטי! אם אני טוען שאתה לא מקשיב, שאתה לא מבין, ואני צריך לחזור על עצמי 10 פעמים, אז מה אני חושב על התקשורת שלי? שהיא מדהימה. ומה אני חושב עליך כקולט? שאתה פסול, פגום, גדל אוזניים גדולות, תמיד אני מדבר עליך. ואתם חושבים שתקשורת, אני קורא את המחשבות שלכם, זו תקשורת שבה יש אדם שמשדר, ואדם קולט. איך ידעתי שאתם חושבים ככה? ויותר מזה אני אגיד לכם. אני אקרא את המחשבות שלכם ואני אגיד לכם שתקשורת בעיניים שלכם, תקשורת איכותית, זה מספיק שאני משדר, אני מתקשר איכותית. מה אתם אומרים? אתם לא חושבים לך? לא קראתי את המחשבות שלכם? מה שאנחנו הולכים לראות היום, זה בעצם איך אני לוקח אחריות על התקשורת שלי כדי להשיג תוצאות טובות יותר מאלה שהשגתי עד עכשיו. קרא לכם פעם שאדם אמר שאין לו כימיה איתכם? או שאתם אמרתם למישהו, או למישהו צד ג' איתו, אין לי כימיה. ומה הוא עשה בסך הכל הוא שאין לכם כימיה איתו? אמר לכם מילה אחת. לא כללה, לא נעצה, לא משפטי, כלום. פשוט אמר לכם מילה, ומיד נהיה לכם איזה אנטי-סמוי כזה, לא יודע, למה? מישהו שאל אתכם מה קרה, אמרתם, לא יודע, אין לי כימיה. הולכים לראות שאנחנו כולנו, גם ברמה תרבותית, חוצי גבולות, חוצי יבשות, חוצי תרבויות, מחולקים ל4 סגנונות תקשורת. 4 קבוצות של תקשורת, שכל אחת מהן מדברת אחרת לגמרי. ואתם תראו את ההבדלים פה היום בחדר ביניכם. אתם כבר היום תדעו מי כאן בחדר שייך לסגנון אחד, ומי שייך לסגנון אחר, ואיך אתם מדברים. וגם תלמדו את השפות, כאן בחדר עוד היום. האחד, אתם תדעו לזהות, אגב לזהות בין 2 עד 5 שניות מהרגע שפגשתם אדם, מאיזה סגנון תקשורת הוא מגיע. בין 2 עד 5 שניות עוד היום תלמדו את זה. גם אדם שפגשתם לראשונה וגם אדם שדיברתם איתו רק בטלפון. תדעו לזהות באיזה סגנון תקשורת. ואם תדעו לזהות, מה תעשו אז? נפנה אליו בשפה של 20 מורות, יושבים ככה מאוד יפה, ואז אני עושה להם את התרגיל שעשיתי לכם כרגע. עוד 2, עוד 3, עוד 2, עוד 3. זה תרגיל, בסדר? יכולתי לעשות את זה אחרת, נכון? תגיד, למה אני לא עושה את זה מסודר? ככה. עמוד 2, עמוד 3. ואז שואלתי במורה בתיה שישבה פחות יותר, מה העניינים איתך? כבר שעתיים בתוך החדר, עמוד 2, שאתה לא תספיק את החומר. אם יש קבוצה שאם אני לא אתחיל איתם, כבר עשיתי את הטעות הראשונה. איך קוראים להם? מאיפה מגיע רעש? למה? כי איך שקראתי להם מקדמים כבר עשיתי את הטעות הראשונה, אני צריך לקרוא להם קבוצת הפופקורן. כי הם קופצים מרעיון לרעיון, מדבר, ממסיבה למסיבה, ממסיבה למסיבה. שפשוט קופצים כל הזמן. כי ביחידה לשיפוט מהיר מדברים רק בשפת התוצאה, תכלס, שורה תחתונה. ובדרך של מי? בדרך הנכונה. כי ביחידה לניתוח מדברים רק בשפה אחת, בשפת הנתונים, נתונים, נתונים, נתונים בתיה, נתונים ונתונים. ואז כשנמאס להם לדבר נתונים, הם מתחילים לדבר על נתונים, וגם הכל בטון המרגש הזה. נכון? שימו לב, לאלה שאוהבים לכתוב הרבה, תכתבו בקטן, או שבגב העמוד יש עוד עמוד שלם, אני יודע שזה לא ממש... אתם בסדר? אתם תשתדלו לכתוב, מקסימום נשלח לכם את זה במייל. נשלח במייל ואתם בטח גם תפתחו אותו, תקראו אותו, תפיסו אותו, הכל בסדר. אריאל, מה תחשבי אם אני אפתח את השיחה איתך
היי אריאל, מה העניינים? מה המצב? מה קורה? שאתה מתחנף. שאני מתחנף? אתה צריך ממני. תגידי, מה כתוב פה בגדול, בכל רם? אתה בטח רוצה ממני. תרשמו. אם אפתח את השיחה בטון, כן? בטון מתחנחן, מתחנף, הוא או היא מיד יחשוד שאני רוצה משהו. אמרתי לה, תרשמי, 10,000 דולר אני צריכה על הבית, אבא, מה נשמע? אין בעיה. עד עכשיו ראיתם ילדה משימתית, עכשיו תראו אבא משימתי. מה אכפת לכם? שיהיה לכם גם וגם. תגיד, יאיר, החומר צריך להיות בתמצית או בהרחבה? אני מעדיף את זה. מה אתה אומר? תרשמו, החומר... החומר בתמצית. אם פתחתי ככה את הבוקר, כמו שתיארתי קודם, איך יראה שיתוף הפעולה שלך איתי? אם פתחת איך? בדוגמה הראשונה או מה השנייה? שרציתי לדבר איתך עליו הוא על הבוקר. אופטימלי או מה שהמינימום הנדרש? המינימום הנדרש. תגיד, רנצ'ו, לשלוח לך חומר כתוב מראש? רוב הסיכויים שאני אקרא אותו זה... כאילו, אתה יכול לנסות. אתה יכול לנסות. תגיד, יש לך יומן? כן, אבל כשדיברת על היומן מקודם, זה באמת הפתיע אותי שעד עכשיו אין לי את היומן של השנה הבאה, כאילו אוקטובר שלי הולך להיגמר, כאילו נובמבר לא קיים. ואני כל יום אני אומר, היום אני הולך, אני מסתדר את היומן, אני קונה יומן, וזה כאילו אני ממשיך לרשום על הריבועים הקטנים של אוקטובר שנמצא טירוף. טירוף. מחר אני אקנה יומן בעזרת השם. פריצת דרך! מחר אני אקנה יומן. יש איזה משהו שאני חייב לציין, שאצלי, משהו שאני רוצה לשנות אצלי, אני כל הזמן... על הדקה. על הדקה, איך ידעת? על הדקה. לא יודע. צריך לגייס את החולצה לפני הזה, אני שומר 10 דקות, ואם פתאום יש לי איזה סטייה, כאילו, אם פתאום אני רעב, אני יוצא רעב, כי לא הספקתי, כי אני חייב לגייס את החולצה, אז אני... הם נמאס להם ממך כבר מזמן. ממש נמאס. אתה מכור... מה את אומרת כן? את מבסוטה ומחייכת, אומרת כן, מה? כן, עשיתי כבר ככה? אל תגלה להם את זה. לא יודע, אמרת מקום סגור, הם עוד אתה לא שומע. יבינו. הם אומרים, לא נורא, אנחנו חולים באותה מחלה. עכשיו נניח שאני מטלפן אליך, מציג את עצמי, אומר לך שלום, מדבר מוטי, אני ראש מחלקת משלוחים באמקור, מה שלומך? איך אתה עונה? בסדר. יופי, תודה. רגע, חכו, תסתכלו עליו. עזבו אותי, תסתכלו עליו. אתה גם מתכוון לזה? מחיאות כפיים סוערות למוטי.